מה הדרך הנכונה לאכול חלה? אז יש לנו פה בצק שמרים לחלות, שכבר עבר תפיחה ראשונה של 2 שעות, ועכשיו אנחנו הופכים אותו לרצועות, ואז נקלע אותו לחלה. אז ככה, כל חלה שלנו שוקלת 0.5 קילו. יש לנו 2 רצועות, וממנה אנחנו קולים את החלה. בקלייה הכי פשוטה שיש, שתי וערב. לוקחים, שמים אחד על השני בצורת X. אז פשוט לוקחים 2 הצדדים, 2 הצדדים, 2 הצדדים, וסוגרים בסוף. זהו, פשוט. למי שלא קלט את הקלייה הראשונה של החלה, אנחנו עושים עוד חלה עכשיו. דרך מאוד טובה לדעת שהבצק שלכם טוב, תשימו לב, הוא לא נדבק, הוא בקלות נהיה רצועה. ויש לנו חלה. עכשיו, להדפחה. גם אם הרצועות יוצאות לכם ככה בסוף, אחרי האפייה זה יצא מושלם. אז התפיחה השנייה של החלות הייתה 2 שעות, עכשיו אנחנו נמרח בביצה ונצפה בסומסום. הכי חשוב, שמורחים ביצה על החלות, זה לא למעוך אותם. לא להתקמצן על הסומסום. כמה שיותר, יותר טוב. אנחנו מוציאים את החלות מהתנור ונותנים להם 0.5 שעה להתקרר. בוא נעשה ASMR על החיתוך של החלה. איזה באסה זה שמי שרואה את זה עכשיו